ואחרי כך תרימו טלפון או לקופת החולים שמטפלת בכם, או למגן דוד אדום, והם ידריכו אתכם, יתחקרו אתכם, יתשאלו אתכם, וידריכו אתכם מה לעשות. אנחנו מדברים גם הרבה על ילדים וגם על הורים וגם על הגיל השלישי, ואנחנו רוצים ממש בדקות הקרובות להקדיש את הזמן לאוכלוסיית בעלי המוגבלויות. ואנחנו רוצים לדבר עכשיו עם בועז הרמן, מנכ"ל עמותת אילן. באמת, כל הימים אתם עושים עבודת קודש, אבל אני מתאר לעצמי שבימים האלה העבודה היא קשה במיוחד, נכון בועז? נכון, מה שעובר על כל אדם ללא מגבלה, שזה באמת תקופה מאתגרת מאוד, באיזשהם הסדרי עולם שמשתנים לנו מול העיניים, אצל אנשים עם מוגבלות הדברים הם יותר קשים, וגם בני המשפחות שלהם. כמובן, יש את השאלות לגבי פרנסה ולגבי שגרת היום, ושגרת היום אצל אנשים עם מוגבלות היא חשובה מאוד. אנחנו מנסים באילן לתת פתרונות עד כמה שאנחנו יכולים, ואני רוצה להעיר כמה נקודות שאני חושב שחשוב שכולנו נדע גם אולי איך לעזור, ובוודאי לשים את הזרקור על האוכלוסייה החשובה הזאת בימים אלה. בבקשה. כן. אז דבר ראשון, אנחנו באילן הקמנו קו חם, קו חם שהוא בעצם נותן מענה מיידי על ידי עובדים סוציאליים שהכשרנו אותם לצורך העניין. אנחנו זמינים 12 שעות מ-8 עד 8 וגם ביום חמישי עד שעות הצהריים לשאלות בנושא של זכויות, מיצוי זכויות, דברים שמגיעים לאנשים תמיד ובימים אלה במיוחד על רקע מגפת הקורונה. אנחנו גם נותנים תמיכה נפשית ומפנים את האנשים למוסדות מדינה או לארגונים אחרים, וכמובן מסייעים להם בדרכים שאילן יכולה לסייע. הנושא הזה שאנחנו לא עוזבים את האנשים ואת הילדים ואת המשפחות בימים האלה מאוד חשובה. אנחנו מקבלים תגובות מאוד טובות על כך שהאנשים יש להם למי לפנות, ואני חושב שזה חשוב שאנחנו נפרסם. הדבר נוסף זה הנושא של הדיור. כן. ישנם אנשים עם מוגבלויות קשות שהם נמצאים בדיור חוץ ביתי. באילן יש לנו שלושה מסגרות כאלה. אנחנו כמובן נמשיך ונעניק את הטיפול גם היום וגם אם ההחמרות יהיו בשלב יותר קיצוני. אנחנו נמשיך וניתן את הטיפול בדיור, ואני חושב שגם כן מסר חשוב לבוא ולהגיד לאנשים ולמשפחות שאנחנו באילן כאן בשבילם בכל זמן. כן, בועז. אני רוצה... טוב, כן, בבקשה. אנחנו שולחים לך מכאן, מהאולפן שלנו, מהקו החם של רשת 13. קודם כל, עבודת קודש אתם עושים באמת כל השנה, ובמיוחד בימים האלה. אז בריאות טובה. ואתה רוצה ככה לומר איזה משפט לסיכום? כן. משפט סיכום, אנחנו... חשוב לנו לשמור על השגרה של האנשים, להראות להם שאנחנו כאן, קו החם עומד לרשותם, 1-800-50-50-55, לשאלה בכל דבר, אנחנו לא נעלמים, אנחנו איתם בבית, בקורונה ובלי קורונה, ובואו נסתכל באמת גם אנחנו כחברה על האנשים עם מוגבלות שצריכים התייחסות קצת יותר יסודית היום, גם אל מוסדות המדינה אני פונה בנושא של מיגון, חשוב. ובנושא של תשומת לב, וביחד אנחנו נצליח ונעבור את התקופה הזאת. תודה. אמן. תודה רבה לך, בועז הרמן, וכל האנשים הנפלאים בעמותת אילן. וואו. אני הייתי רוצה להגיד משהו לגבי מוגבלויות. אמנם יש מוגבלויות מסוגים שונים, אבל בחברה שלנו, במדינה שלנו, ישנם גם פליטים וגם שוהים בלתי חוקיים, שאין להם ביטוח רפואי, שלחלקם...